שלום לכולם, אני דותן שובל מ-AV Master, והיום אנחנו עם מני הופמן, מנהל תחום ה-AV באלכסנדר שניידר. אהלן מני. אהלן דותן. מני, אנחנו נפגשים לדבר על מוצר חדש שנקרא MH21 של אתלונה. אם אתה יכול לספר מה המוצר הזה עושה. כן. המוצר הזה הוא ממתג חדש במשפחת מוצרי אומגה, משפחה שלמה של מוצרים. המוצר הזה בעצם נותן לנו היום מענה למה שמוגדר כהדל רומס או חדרי ישיבות מיד סייז, שניתן ליישם את כל החדר בקופסה אחת שעושה את כל הפתרון לחדר, כולל ה-USB, אם נדרש וידאו קונפרנס, אז הקופסה מותאמת, כמובן עם תמיכה ב-4K, מוצר שנותן לנו פתרון בעקבות המצב שנקלענו אליו, אז החדרים מהסוג הזה הולכים ומתרבים. בוא נדבר קצת למנהל ה-IT. כשאנחנו מדברים למנהל ה-IT, אנחנו מבינים שמסבירים את זה למישהו שלא בדיוק נמצא בהבנה הטוטלית של התעשייה שלנו. אז בוא אולי תשתף לאילו יישומים זה מתאים, איזו מציאות תהיה לאותו משתמש במוצר הזה. קודם כל, למנהל ה-IT, כמו שציינת, יהיה הכי כיף לשמוע את הפתרון הזה, כי כמו שאנחנו גם רואים היום שעולם ה-AV מתקדם להתחבר עם עולם ה-IT, אז למנהל ה-IT המוצר הזה בעצם מייצר שקט. מרגע שמתקינים אותו בחדר, הכל עובד באופן אוטומטי, הכל מוגדר לעשות את כל הפעולות ללא צורך וללא התערבות של המשתמש, מעבר ללחבר כבל או לנתק כבל. לגבי נושא שזה אומר אוטומטי, מה קורה באוטומטי? יש ארכיטקטורה שמיושמת אצלנו בכל סדרות המוצרים, כמובן גם כאן, שנקראת Zero UI, מה שאנחנו קוראים Zero User Interface, אפס ממשק משתמש, שדרך אגב, כולו מיוצג על ידי ומנוהל על ידי ממשק וובי, ללא שום צורך בתכנות, 10 דקות וסיימת. מה שקורה, הופכים את כל החדר לחדר אוטומטי, ברגע שמשתמש נכנס ומתחבר, הכל נדלק, הכל פועל, הכל קורה, התנתק, הלך, החדר יכבה, לא צריך לבצע שום פעולה. לגבי היישומים, היתרון הגדול פה זה שאנחנו תומכים בכל הסופט קודקים הקיימים היום, כלומר, בין אם נכנס לחדר משתמש בארגון, שלצורך העניין הארגון משתמש בטימס, ועכשיו נכנס מישהו נוסף לחדר, או בן אדם אחר שמשתמש בחדר, והוא צריך להריץ וויבקס או זום, או כל אפליקציה אחרת, אין שום בעיה, הוא לא צריך להתקין שום דבר על המחשב שלו, או מצד שני לבצע איזושהי פעולה בציוד המותקן בחדר, מתחבר עם הקבל HDMI או Type-C, בנוסף ל-USB שמחכה לו על השולחן, ומשתמש בחדר, עושה את כל מה שהוא צריך עם הלפטופ הפרטי שלו, מסיים והולך. נשמע too good to be true, אתה יודע. בוא נדבר טיפה על הזמן של להפעיל את המוצר הזה בפעם הראשונה. אחרי שהאינטגרטור שמתקין את החדר, סיים התקנה של המסך, מצלמה, כבילה, כל מה שהוא היה צריך, המוצר הזה מגיע גם עם אוזניים להתקנה דיסקרטית מתחת לשולחן, מתקינים אותו בעניין של דקותיים, לאחר מכן עוד 10 דקות של מקסימום, של 10 דקות, התחברות לממשק הוובי של המוצר עצמו, על מנת להגדיר את האוטומציות, זמני כיבוי, וכל כל שאר ההגדרות האלה הנדרשות, והחדר מוכן לעבודה. אתה קושר את זה, תמיד גם השיח שלנו מגיע אינטגרטור, כי אנחנו מסתכלים על פרויקט, אבל יש היום אלפים, אם לא עשרות אלפי חדרים, שהם כבר קיימים. המוצר הזה יכול, הלקוח הסופי יכול לקנות את המוצר הזה, בלי אינטגרציה עכשיו, לעשות שינויים מרחיקי לכת? בוודאי. אוקיי. אז המוצר הזה יכול לעבוד כסטנדרט. מה הוא צריך לדעת? זאת אומרת, הייתי רוצה שיהיה מנהל IT שיתקשר לאתלונה ונרצה לקבל נתונים על המוצר הזה. הוא צריך את האינטגרטור? הוא חייב אותו? אינטגרטור חייב להיות על מנת לעשות את התיווך בינינו לבין הלקוח הסופי ואת ההתקנה, כי הוא חייב להיות מוסמך על ידי היצרן. אוקיי. ומעבר לזה, הלקוח יכול לנהל את המערכת לאחר מכן בעצמו. בוא נדבר טיפה על הסביבה הזאת שנקראת Bring Your Own Codec. אתה יכול טיפה להרחיב מה זה ולאן זה הולך? כן, בדיוק כמו שהזכרנו גם קודם, שיש לנו חדר נניח מסוג של Huddle Room, שמותקנת בו היחידה הזו, בארגון שמשתמש באפליקציה Teams. ואז נכנס להשתמש בחדר אדם נוסף שצריך להריץ
זום, וויבקס, סקייפ, בלו ג'ינס או כל אפליקציה אחרת, אז אין שום בעיה, אותו משתמש לא צריך להתקין שום דבר נוסף או לעשות שום פעולה במחשב שלו, כמו כן, לא צריך לבצע שום שינוי בהתקני החדר או הגדרות, פשוט להתחבר, להריץ את האפליקציה שבה אתה משתמש, ופשוט להשתמש בחדר. בדיוק מה שמנהלי IT אוהבים, לא? בדיוק, שקט. נשמע מצוין. מני, תודה רבה. אני מקווה שאני, אנחנו ניפגש במוצר הבא. בכיף, רק דבר אחד לציין, שגם המוצר הזה, כמו כל הממדגים האחרים שלנו באתלונה, נהנה מ-10 שנות אחריות מלאה. נהדר. תודה מני, וניפגש. תודה דותן. ביי בינתיים.